שלום לכם וכל מי שחזרתם אלינו לתוכנית מטבח, אחוז שרמוט המטבח. כל מי שעכשיו יתק את הטלוויזיה לפני הפרסומות, אנחנו נותחנו שמן ועכשיו נחתוך את העגבניות. היי, מתן, למה אנחנו הולכים לצלם את התוכנית העברה של הגיליוטינה? די כבר עם הגיליוטינה, די כבר, האם זה ייחתך? על פי חוקי המזרח הקדום, בחברה הטבעית... אבל זה גאו, כמו שהמוטו נכתב. לא, די כבר, אני אמרתי, אנחנו כבר תהיינו יתבד, מספיק עם השטויות האלה, די. מה, עכשיו זה בוגר מיני בשבילך? כן. אוקיי. עכשיו לא התוכנית המוזרה שלך. מטבח, אחוז שמות המטבח. נכתב! Go tell that long-tongued liar, go and tell that midnight rider, tell the rambler, the gambler, the backbiter, tell him that God's gonna cut him down, tell him that God's gonna cut him down. גיליוטינה! היום אנחנו בספיישל סיום תוכנית גיליוטינה. הפעם יש לנו הפתעה מיוחדת בשבילכם הצופים בבית, אבל קודם כמה מילים מהמעריצים. פעם מתן ניסה לגלח אותי עם החלון, הוא לא הצליח, הוא לא נחתך. גיליוטינה! גיליוטינה! האם זה ייחתך? עכשיו שחזרתם אלינו, אריק מחפש פה איזה משהו בשביל ההפתעה שלנו, אבל קודם בואו נראה מה היה לנו עד עכשיו. אבל נצפה. גיליוטינה! היום לכבוד תוכנית הסיום יש לנו משהו ממש יפהפה בשבילכם, הבה נצפה בו. כן, זה מה שאני רוצה לראות בגיליוטינה. אריק, יש לך משהו להגיד? כן, זה שיש לנו את זה. יש לך משהו להגיד? לא. תתמקד ביצור הזה. תתמקד ביצור הזה. כל הזמן בגלל זוויות, תסתובב, תעשה לך זום. לא, מה, תשתמש בטפים האלה. נשאר? לא משנה, תשתמש בטפים. אה, זו שכה. שימו לב. הוא לא חי. אנחנו צריכים פה... חייב לשים אחרי זה תראה שלא נפגעו חיות. אנחנו צריכים... משהו, איזה דולר או שטר, יש לכם איזה שטר? אנחנו עדיין... סדר גודל, אנחנו... לא, אריק. שימו איזה יד ליד, אוקיי. אני... אני בספק אם הדבר הזה חי, כן? אם הוא היה חי, אני חושב שזה חרטה, אבל אם... טוב, תכף נבדוק מה יש בפנים. שימו לב, מפתח פלדלת מקורי, הרגילים שיש לכם בבית. שימו לב לגודל. אנחנו עד עכשיו לא בטוחים אם הדבר הזה אמיתי, אנחנו בספקות. תכף נבדוק מה יש בפנים. כשאתם רואים, הפיתם שלו שעיר. תכף נבדוק מה יש בפנים ואז נדע אם הוא חי או מת. קדימה, תכניס אותו, תביא אותו. בוא נהפוך אותו שוב. וואו, רגע, זה היה חושב. שימו לב. וואו, תראה את העיניים שלו, בן אדם. וואו. העיניים ענקיות. אוי, פאקינג גאי. קיצור. אבל נבדוק, האם זה ייחתך? מה אתה אומר לך? מתפוצץ, ביבון מתפוצץ. איך לשים אותו בעיה? אוריזנטלי או ורטיקלי? תראו, זאת תוכנית אחרונה. אחר כך לא תראו אותנו יותר. טוב, מה אתה אומר, נחתך? אלעד נחתך? שנייה, גדול. קודם כל. טוב. נחתך? נחתך. אריק? איזה נחתך?
נחתך זו לא מילה, הוא הולך להתפוצץ. נו! מה הוא עושה? בוא נו, מזל מה זה? מה אתה עושה? לא, לא, מה אתה עושה? אתה יכול להסביר מה אתה עושה? נאשר אותו. אה, יופי. אתה שלא יזוז מהצד או משהו עושה. אוקיי. הוא רוכב על המסילה. רגע. נותן את דרוקטו כבר. אני לא רוצה להסתכל על זה. אחרי זה ביוטיוב זה היה יותר מ-100 מגה, ואז לא נוכל לעלות את זה. תהיה תורי כך של יותר. רגע. אבל אם זה אוקיי, אני לא חותך. אני לא חותך. קרוע. Living easy, living free, season ticket on a one-way ride. Asking nothing, leave me be, taking everything in my stride. Don't need reason, don't need rhyme, there ain't nothing that I'd rather do. Going down, it's party time,